אה, אני משחקת בסטירת ברייבול ואני משחקת לבד. אפשר לראות, ואנחנו רוצים לעשות עוד אחד של בומברדינו וקרוקודינו, והפעם אני כן אצלם לכם, ויש לי לקי בלוק שרק עכשיו הסרתי כזה, ותראו, אני מספר לכם, אני אפתח איתכם את הלקי בלוק. תקשיבו, אתמול לא יצא דברים נדירים או משהו כזה, אבל בסדר, אל תגידו שמה היה לך משעמם. זה לא היה לי משעמם, לא כל, אבל זה היה כזה, מה יש לעשות באיבנט הזה? עוד זה שהיו הרבה אנשים במשחק, וכאילו כן, אז אל תגידו לא אמרתי שהיה משעמם. וזה, חכו שנייה. אופס. טוב, תקשיבו, אני אחזור אליכם שיהיה לי כאילו זה, נו, איך קוראים לזה? לקי בלוק, וכן. בואו לחלק 2.